שם. באמת חשתי שני סוגי שקט בתוך השקט, ואולי באמת הסבר שלך. למרות שגם היו לי חלומות ואת עצמי די פעם צריכה להחזיר את התודעה, חשתי הרבה שקט, וראיתי שבתוך זה שאני חש השקט, לפעמים אני כאילו קורה משהו יותר עמוק, שאני כאילו נופלת פנימה כזה, אני לא יודעת בדיוק להסביר את זה. אוקיי. אז ראיתי את ההבדל בין שתי התחושות האלה, שאחת היא יותר עמוקה, ואחת היא יותר שטחית, אבל היא בכל זאת גם נחוותה כשקט. זה כמו יותר קרובה להשתקפות של האור, אז יש יותר אור. ויש את היכולת להבדיל, יש את ההבדלה בין התחושה הזאת לתחושה אחרת, זה בסדר. זה שונה. חשוב. זה שונה. בדקות האחרונות כבר היה לי קשה לשבת, כי הוא גם היו לי כאבים בגוף. בדקות האחרונות ממש כבר הרגשתי שאני לשבת, הרגשתי הרבה שקט. ועכשיו? מה את חשה? ואם תסתכלי לתוך השקט הזה. מושכתי בפנים. אחד הדברים זה אם המחשבה נצמדת לחוויה מסוימת, רק תראו את זה. כי יש לה איזה רעיון איך זה אמור להיות. פשוט תהיו או תמתינו. והרעיון הזה חולף. וזה מגלה את עצמו לעצמו. אז אפשר להגיד שזה סובלנות, רק מי שאני לעולם לא זז, אז הוא תמיד סובלני בלי להיות סובלני. כן, כי אם אני מחכה מהנקודת מבט של המחשבה, אז אני חסר מנוחה. ואם אני מחכה בלי שאף אחד מחכה, כי אני לא זז, אני לא בתנועה, הכל מופיע בתוך זה שלא נע, ונעלם, ומשתנה, ומופיע, וברגע שזה מגלה את עצמו לעצמו, אז רק להישאר ממוקד על זה. בגלל זה לפעמים קשה לאנשים, כי הם מתייחסים לשבת במדיטציה או תרגול, מה הם הולכים להשיג מזה. בלי שהם שמים לב, כי אם הם לא משיגים את מה שהם רוצים, הם קמים והולכים. זה כבר לא מעניין אותם. זה עדיין
קצת חוסר בגרות, מוכנות של התודעה, כי היא עדיין איפשהו באופן לא מודע נצמדת לתוצאה עתידית, נכון? אז פשוט לאפשר להכל להיות, בגלל שהוא נע וחולף, ברגע שאתם כבר חשים ומזהים את עצמכם, זה מגלה את עצמכם. אם לא תאפשרו, אתם, זה גם אם מגלה את עצמו, אולי זה עצומת לב בכלל החוצה, אז זה לא מתגלה. כל מה שקרה בתוכך, זה משהו לרגע היה מוכן להסתכל. לא? אוקיי. אז אם תהיו מוכנים להסתכל, אתם תתחילו לזהות שעצמכם נמצא כל רגע. Be willing to take a look. גם ככל שזה מתגלה, ההכרה בזה, או ההכרה של עצמי כעצמי, הולכת ומתעצמת, הולכת ומתחזקת. זה נקרא התבססות, היא rooted, מושרשת. היא חייבת לקרות לפחות קצת וקצת וקצת יותר, כי אז זה מסיר מלא ספקות, וזה גם מתחיל להיות לתודעה מפלט מנוחה אמיתי לתוך הנצחי. כי היא בעצם, זה מה שהיא רוצה, פתאום זה זוהר, אז קל לה לנוח. אם זה לא זוהר, מתוך הרגל, היא מחפשת את זה בחוץ, היא חסרת מנוחה. כי הדמיונות שלה מנצנצים לה. זה מנצנץ לה במקום זה זוהר. כשזה זוהר, היא כמו... היא נחה, כי זה מה שהיא מחפשת מלכתחילה. אז ביום יום תבדקו, רגע, שכחתי בכלל את עצמי, אפילו לא הסבתי פעם אחת את תשומת הלב. שנייה תעצרו, תבדקו. תבדקו מה התחושה בתוככם, מי אתם בכלל. וככל שתבדקו במצבים מאוד טריוויאליים, אתם נכנסים לאוטו, אתם יושבים על כיסא, אתם באים לאכול, או אחרי שאתם אוכלים, או שיושבים מול המחשב, או אחרי שאתם מתכוונים לקום, או יושבים על האסלה, או ש... תמצאו את הנקודות לשים לב לעצמכם, בפוזלה למי שאתם באמת. כי כשמסיבים את תשומת הלב לזה, זה בעצם יכול לזהור, להתגלות, להיראות, להיחבות. אם חשים כאב פיזי, ברגע שתכירו בעצמכם כעצמכם יותר ויותר, בגלל שהתחושה חדורה בכל, עצומת לב, אם אתם חשים את עצמכם בעצומת לב נע,
אם את תשומת לב על תחושת הכאב, בעצם אתם מביאים את השלווה לתוך הכאב. אז זה בעצם ריפוי, לא? עכשיו, אתם לא עשיתם את זה. הנוכחות הזאת נמצאת חדורה בכל, רק במקום לקטלג את זה, הבאתם כמו פנס יותר ממוקד רק למקום, ואז זה כמו יוצא, זה כאילו אתם שמים לב לתחושה הממוקדת יותר מאשר הנוכחות, רק אז אתם עוזבים את התחושה. מה זה אומר? זה אומר, אם יש איזה קטלוג או פרשנות במחשבה, אני רואה אותה ומסתכל מעבר לה כשהיא נעלמת. אז נשארתי עם עצמי כעצמי. בעצם עשיתי כמו, עשיתי כאנלוגיה קפיצה. אני מים, הייתי בין הקרש הזה שצף, הופיע לי עוד קרש, מה אני יכול לעשות? הופיע, אני דורך עליו, הוא נעלם, אני עושה עוד צעד, גם זה שהלך עליו נעלם. אז אני נשאר המים. עוד פעם? כי הדוגמה הזאת יותר מדי גשמית. היא קצת גשמית. אני זה שרואה, נכון? אני לא יכול. א', מי שאני זה הוא חסר העדפה. זה לא נוגע בו איזה מחשבה, זה אומר. זה... מי שאני לעולם לא יעצור את התנועה. רק שהתנועה מופיעה, וכמו אני אור שמאיר אותה ועובר דרכה, אני עכשיו נוגע בה במחשבה, מכיוון שהיא, אני לא מתנגד, כי אני זה שלא לא זז, נכון? אני חש את עצמי. המחשבה בעצם מתמוססת, היא הופיעה, היא מתמוססת, אני בעצם, אני לא התמוססתי איתה, אני ממשיך. אז בעצם כמו נגעתי במחשבה, עצומת לב נחתה על המחשבה, היא נעלמה והיא המשיכה לתוך האינסוף. אם היא נגעה במחשבה ומתפתחות עוד מחשבות, זה, התיאור הזה הוא בלתי אפשרי. זה אומר יש יותר מדי אקטיביות מנטלית, יש לשאול שאלות, לעשות הבדלה, להתעניין במחשבות כבר בנואנס אחר. אפשר לקחת את זה כשיטת עבודה? צריכה כל פעם לראות מה נכון. העניין הוא שאין מתודה. כי אם את מפתחת מתודה, ישר התודעה משתנה. היא מתעתק, אין, בגלל זה אי אפשר ללמד חקירה לתוך עצמך כמשהו מתודי, זה לעולם לא עובד. אותו דבר שיטת העבודה, ברגע שזה נהפך מתודיקה, זה סתם שטיר, זה קשקוש. אני ראיתי עכשיו שישבנו, שהיו כמה פעמים שעלו לי מחשבות, ושאלתי שאלה, ואז פתאום אמרתי, מה אני צריכה לשאול את השאלה? המחשבה כבר בכלל לא פה. אז עכשיו שהסברת את זה, אז באמת אני מבינה את זה, כי הרגשתי שלא הייתי צריכה בכלל לשאול את השאלה, שהיה לי הרבה שקט, והשאלה, זה פשוט עבר. ייצר תנועה. בדיוק, זה מה שהרגשתי שפתאום... לא רק ש... היה תהליך של הפנמה אחרי השאלה, אז הייתה מחשבה, אחרי זה שאלה, ואז היה עוד מל תמלול למה בכלל השאלה. כן, ככל שתראו את זה, אז או שתופיע שאלה, או שאפילו היא כבר לא תופיע, זה כמו המחשבה שמופיע, זה רק עצומת לב כבר נחתה עליה, זה כמו מקפצה לתוך ריק. כן, כי אין את ה...
הצורך הזה, בתמלול. ככל שאתם חשים את עצמכם, הצורך בתמלול כהרגל הולך ומתמעט, וגם לא חוקרים אם לא, אם לא מופיע משהו שלשאול סביבו שאלה. כי אז ממלאים את החלל שהוא ריק, למה למלות אותו? זה ההרגל. ככל שאתם נחים בתוך עצמכם, גם ההרגל הזה למלות אותו הולך ומתמעט. אני יכול לראות את זה בתוכי דבר. אפשר לעצור עכשיו. תודה רבה.